שלום, יש לי אתר שקוראים לו ערן יושע, תכתבו ERAN YOSHA, אוקיי? עכשיו אני אראה לכם טכניקה שנקראת דריבל, ועוד טכניקה שנקראת, שהיא דומה לדריבל, אבל היא לא דריבל. דריבל זה הדבר הזה, שנייה, זה לא זה, זה זה. דריבל זה זה, סתכלו. עכשיו לא יצא לי טוב, אבל שזה יוצא לי טוב זה תמיד מדויק, והכל עכשיו אני אלמד אתכם. אתם לוקחים את האצבע הזאת, והאגודל, לוקחים את שתיהם, שמים אותם ככה, באלכסון, אוקיי? לוקחים את האצבע הזאת, שמים אותה ככה, ואת האצבע הזאת, שמים ככה. ואז אתם עושים דריבל. ויש עוד טכניקה שהיא לא דריבל, היא ממש דומה. אתם עושים את אותו דבר, רק אתם לוקחים בלי זה ובלי זה. אתם לוקחים רק את שתי האצבעות ועושים ככה. ועם אגודל אתם עושים תנועה כזאת של ככה. הבנתם? אני לא יצא לי טוב, אבל זאת טכניקה דריבל ועוד טכניקה. מקווה שנהנתם, ואני אעשה עוד פעם אחת, וזהו. הנה, זה דריבל. אוקיי, עכשיו מקווה שנהנתם, תעשו את זה הרבה, זה עוזר בהרבה קסמים. וביי, ואני מזכיר שיש לי אתר שקוראים לו ערן יושע, תכתבו ERAN רווח YOSHA, אוקיי? תודה, ביי.